הרהורי ינשוף פרק 11 על האחריות. הרב אברהם יהושע השל כתב שהנביאים לימדו אותנו שבחברה מעטים אשמים אך כולם אחראים. אחד המבחנים הכי חשובים של חברה זה איך היא מגיבה למעשים קיצוניים של מעטים בתוכה. האם היא לוקחת אחריות ומטפלת בהם או שהיא מתנערת מהם. קיבלנו שיעור נפלא לפני שבוע מהציבור של המוחים למען החזרת החטופים באחריות הזאת, בהקשר של יום מלא הפגנות למען החטופים, שבו עשרות ומאות אלפי אנשים הצטרפו למחאות לא אלימות. היו גם כן כמה אנשים בודדים שעשו מעשים אלימים וקיצוניים, שרפו פחי אשפה וגרמו לשריפה של רכב. תוך כמה שעות ביוזמת יאיה פינק, משהו כמו פי 1,000 מהאנשים שעשו את המעשים לקחו אחריות, למרות שלא היה להם שום קשר, לא לקחו חלק ולא עודדו, אבל הם לקחו אחריות על המעשה הזה באופן הכי מוחשי, ודאגו לפצות את המשפחה על הנזק שנגרם להם. מי שעשה את זה היה המיעוט שבמיעוט, מעטים אשמים, אבל כולם לקחו אחריות. תארו לעצמכם איך זה היה נראה, אם אחרי כל מעשה של טרור יהודי, כל מעשה של תג מחיר או של נקמה, כל השכנים של הנערים, העשבים השוטים שעשו את זה, היו מיד מתגייסים כדי לפצות את הקורבנות. עם כל הרבנים של הילדים שעשו את זה, במקום להתנער מהמעשים, היו לוקחים על זה אחריות. תחשבו לעצמכם כמה היינו רוצים לראות אחריות כזאת מהחברה הפלסטינית על כל פיגוע שנעשה. אבל זה בדיוק ההבדל בין לקחת אחריות וסתם להתבכיין. לקחת אחריות זה להסתכל על הציבור שלך ולעשות את כל מה שצריך כדי לתקן אותה ולעשות אותה יותר טוב. על זה קיבלנו שיעור נפלא מהציבור המוחים. כדאי שכולנו נתרגל את זה. זה היה עוד פרק של הרהורי ינשוף, שנוסיף אור, שניקח אחריות. שיהיה שבת שלום.